שליטה גברית ודיכויין של נשים טבועים עמוק בתרבות הישראלית ובדת היהודית. נשים שנאבקות על זכותן לחופש הפולחן ברחבת הכותל נעצרות פעם אחר פעם על ידי המשטרה בהאשמות שונות. בעקבות המעצר בחודש שעבר של ענת הופמן, יושבת ראש נשות הכותל, יצאנו עם הקבוצה לתפילת ראש חודש. אנחנו נוסעות לכותל, לתפילת ראש חודש כסלו, עם נשות הכותל, להביע תמיכה בנשות הכותל אחרי המעצר השערורייתי של ענת הופמן, יושבת ראש הארגון, בחודש שעבר. בארצות הברית הם יכולים להיות יהודים איך שהם רוצים, ופה לא. עוד לפני תחילת התפילה החלה המשטרה לעצור נשים. ההאשמה הפעם, התעטפות בתלית של גבר. המשטרה כרגע הם אומרים שתלית שנראית כמו תלית של גבר. אז לוקחים את הנשים שיש להם. אנחנו רוצים לשמוע את כל אישה. ישראל, מדינה דמוקרטית, יש חופש דת? אין חופש דת לנשים. אני עוברת על החוק שאסור לאישה לשים תלית. אם זה עליו למשל, זה בסדר. תנו לעבור, בבקשה, אתם הופכים לנו לעבודה. אבל מכיוון שזה עליי. במחאה למעצרים, העתיקו אנשים את התפילה אל מול תחנת המשטרה. חמש מחברתנו נעצרו בתפילה של ראש חודש בנשות הכותל, ראש חודש כסלו, ועוד אחת כבר לחקירה. כשזה קורה, אנחנו עולות למעלה להתפלל גם שהן תשמענה את התפילות שלנו ותקבלנה חיזוק, גם להביע את המחאה שלנו, וגם להזכיר להן שאנחנו לא שוכחות אותן וממשיכות ביום שלנו.